פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תולדות שנת תש"פ, עוסקת התורה בלידת יעקב ועשיו. התורה מספרת שלאחר 20 שנות נישואים, אומרת התורה, ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא, ויעתר לו השם ותהר רבקה אשתו. ויתרצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן למה זה אנוכי, ותלך לדרוש את השם. ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. וימלאו ימיה ללדת, והנה תומים בבטנה. התורה מביאה תומים חסר, כמו שרש"י כותב, לא כתוב תאומים, כי כאן היה אחד רשע ואחד צדיק. ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו. מה זה ויקראו שמו עשיו? אומר רש"י, כולם קראו לו ככה, לפי שהיה נעשה ונגמר בשערו כבן שנים הרבה. הוא נולד עם מלא שערות, במדרש אחד כתוב שהוא גם נולד עם שיניים, אז הוא היה אדם שנולד עשוי, נולד מושלם. ואחרי כן יצא אחיו וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. אומר כאן רש"י, מי קרא לו? אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא קרא לו. כתוב ויקרא שמו הקדוש ברוך הוא קרא לו. דבר אחר אומר רש"י, אביו קרא לו יעקב על שם אחיזת העקב, אבא שלו קרא לו יעקב על שם אחיזת העקב. אז ודאי שכל אחד מבין שלא סתם קראו לו יעקב, כי זה שהוא החזיק לו את העקב זה דבר ששווה קריאת שם לנצח, זה ודאי שצריך ביור. ומה היינו עושים אם יעקב היה תופס אותו באוזן? איך היו קוראים לו? אוזניים, מוזניות, מה? ודאי שצריך להבין מה מונח כאן בנושא הזה. טוב, אבל הקדוש ברוך הוא ודאי קרא לו יעקב לא על שם העקב, זה ודאי שלא קשור לעניין הזה. והשאלה, למה הקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב? אומרים חז"ל, מופיע גם במדרש תנחומה, גם בדעת זקנים לבעלי התוספות, שהשם יעקב מכיל את העבודה של יעקב אבינו. הרי יעקב אבינו הוא עמוד התורה, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם, והמילה יעקב כוללת או יוד עקב, יוד עקב זה עשרת הדיברות עם קוף עין בית תיבות שיש בעשרת הדיברות, או הכוונה לכמה וכמה מכלולים, יוד עשרת הדיברות, עין שבעים זקנים, קוף הגובה של ההיכל היה מאה אמה, והבית שני לוחות הברית. ואם תשאל אותי, הרי יש לך עשרת הדיברות, מה אתה צריך גם שני לוחות הברית? אז אותו תירוץ שאמרת בשבוע שעבר, שאליעזר נתן לרבקה שני צמידים על ידיה, עשרה זהב משקלם, אז זה שתי דיברות, שתי לוחות ועשרת הדיברות. ומה שענית לעצמך בליל הסדר, שניים מי יודע, שניים אני יודע, שני לוחות הברית, והגעת לעשרה, הגעת לעשרה דבריה. אז אותו תירוץ שענית בליל הסדר, את התירוץ הזה תמשיך גם כאן. טוב, לאחר שהם יצאו, זה קוראים לו עשיו, הוא היה עשוי, זה קוראים לו יעקב, אומרת התורה. חלפו 15 שנים, ויגדלו הנערים, ועשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. עד גיל 13 שניהם הלכו לחדר, אותו חדר, אותו דבר, אותו מוסד חינוכי, שיבת שם ועבר. אבל כשהגיע גיל 15, עשיו יצא לתרבות רעה. נכון שכבר בגיל 13 הוא כבר לא התנהג כמו שצריך, אבל עדיין מה שנקרא חיצונית הוא היה נראה בסדר. בגיל 15 נפרדו דרכיהם. מה פירוש הדבר ועשיו איש יודע ציד איש שדה? אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים, הוא היה אדם בטל. איש שדה זה לא הכוונה עובד בשדה, כי אם היה הכוונה עובד בשדה אז היה כתוב כמו אצל נוח, כמו אצל קין. אצל נוח כתוב איש אדמה, אצל קין כתוב עובד אדמה. כאן לא כתוב לא איש אדמה ולא עובד אדמה. מה כתוב?
איש שדה, אומר רש"י, איש שדה זה סתם אדם בטלן שמסתובב בשדה ורק הולך לתפוס כל מיני בעלי חיים, לא שהוא צריך אותם. יש אחד שצד כדי לאכול, הוא לא צד כדי לאכול, הוא היה בטלן וחיפש מה לעשות, אז הוא צפס חיות, לא שהוא צריך את זה. בא הגאון מווילנה ואומר, תדע לך שזה לא כל כך פשוט. אומר הגאון מווילנה, מה שכתוב כאן, שישב איש יודע צייד, איש שדה, הייתה לו מומחיות מיוחדת לגבי חיה אחת שנקראת בשם אדני השדה. ישנה חיה שנקראת אדני השדה, המשנה מדברת עליה במסכת כליים בפרק ח' משנה ה', מדברים חז"ל על חיה שנקראת אדני השדה. מה זה החיה הזאת שנקראת אדני השדה? זאת חיה שדומה בפרצופה לאדם ויש לה גם אותו צורה של ידיים ורגליים, והיא מחוברת בטיבורה לקרקע. יש לה איזה כבל, איזה חוט שיוצא מהטבור, והיא מחוברת לקרקע. הזכרנו אותה כבר כמה פעמים, מה שמביא הארי הקדוש, שהיא נקראת הממוצע בין החי לבין הצומח. הוא אמנם הוא חי, אבל הוא ניזון מהצומח, אז לכן הוא נקרא ממוצע שבין החי לצומח. כותב הגאון מווילנה, הוא מחובר בטבורו בחבל גדול היוצא מן הארץ, ואין כל בריאה יכולה להתקרב אליו בתוך מידת החבל, כי הוא הורג וטורף כל הקרב אליו. וכשרוצים לצודו, יורים בחיצים בחבל עד שנפסק החבל וצועק בקול מר, ומיד הוא מת. וכוונת התורה לומר על עשיו שהוא יודע לצוד את אדני השדה בעודו בחיים. הייתה לו יכולת מיוחדת לצוד אותו, כולם היו צריכים לנתק את החוט הזה שהיה קשור לו לטבור וככה יורגים אותו. עשיו היה מומחה לתפוס את החיה הזאת בעודה בחיים. כנראה שזה מוכיח על גבורה מסוימת, כי לכאורה אין טעם להשאיר אותו בחיים, זה לא איזה חיית מחמד שאתה שם אותה בכלוב ואתה נהנה ממנה. זה יש איזה עניין אדרבה להרוג אותו, זה לא עניין להשאיר אותו בחיים, אבל כנראה כדי להראות את הגבורה שלו כולם היו צריכים להרוג אותו. הוא לא פחד, הוא בא אליו ותפס אותו כמו שהוא. מה עושים איתו? אומר הגאון מווילנה, תדע לך שהחיה הזאת זה הידעוני שמופיע בתורה. התורה אומרת שאסור לדרוש אצל האו והידעוני, אומרת התורה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, כך אומרת התורה, ואסור לנו ללכת לדרוש אצל האו ואצל הידעוני. ומהבעל חיים הזה שנקרא אדני השדה לוקחים את העצמות שלו וממנו עושים את הידעוני. אומר החתם סופר דבר נפלא, מה שכתוב שעשיו היה צד את אבא שלו, אומר החתם סופר, הוא היה שואל את הידעוני, מה עושה הידעוני? מהידעוני אפשר לדעת כל מיני עתידות. היית שואל אותו מה מצב המזג אוויר מחר, אומר לך מחר גשור, מה הדולר, אומר יעלה ל3.5, הוא היה מודיע לו כל מיני דברים. ועל ידי הדבר הזה היה בא עשיו וצד את אבא שלו, אומר אבא תתלבש סוודר, אומר למה, אומר מחר יראה גשם, אומר מאיפה אתה יודע, אומר אני הבן של יצחק אבינו, אני מתחיל, אני ברוך השם אני בבא מתחיל, אני אומר לך מחר ירד גשם תלביש סוודר, ובאמת ירד גשם, הוא אומר בן שלי כל הכבוד, אומר אבא תיזהר מחר יהיה ברקים, תעשה, הוא ידע הכל, על ידי זה הוא השתמש באדני השדה, והשימוש הזה באדני השדה היה כדי מה שנקרא לעטות אנשים שהוא יודע, וכך הוא היה צד אותו, כך אומר החתם סופר. ויצחק חשב שמה יש בו משהו רוח הקודש, היה צד אותו בפיו. אבל יעקב אבינו לא רצה להשתמש בכוחות האלה של אדני השדה. אומר החתם סופר, לכן חיברו לנו, כי התורה כותבת שאסור לנו להשתמש באו וידוני, ומיד אחרי שהתורה כותבת שאסור להשתמש באו וידוני, מה הפסוק הבא? תמים תהיה עם השם אלוקיך, כך אומרת התורה. מה זה תמים? הלך אחריו בתמימות, אומר שם רש"י, אל תרבה לחקור, תעשה תמים. אומר החתם סופר, זה הפירוש בפסוק. ויהי עשיו איש יודע צייד איש שדה, הוא היה תופס את אדני השדה ומה לומד איתו? עתידות. אבל יעקב מה היה? אשתם יושב אוהלים, הוא קיים את הפסוק תמים תהיה עם השם אלוקיך, והוא לא השתמש בידוני הזה. לכן הוא אומר, חיברו את שניהם ביחד, אומר החתם סופר, זה מה שכתוב כאן בפסוק אחד, ויעשיו איש יודע צייד איש שדה, ויעקב אשתם יושב אוהלים. עד כאן הדברים של הגאון מווילנה ביחד עם החתם סופר. אומרת התורה, ויזד יעקב נזיד,
ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. מה קרה שהג'ינג'י הזה פתאום התעייף, הוא בסך הכל בחור בן 15 כבר עייף, מה קרה לו? אומרים חז"ל, חמש עבירות עבר באותו יום. מכל העבירות שהוא עבר באותו יום, מה שחז"ל אומרים שהוא כפר בעיקר וכפר בתחיית המתים ושט את הבכורה ובא נערה מורסה, אף אחד מהדברים האלה לא גרמו לו עייפות. הדבר שגרם לו עייפות זה הרצח שהוא עשה באותו יום, הרג את הנפש. כתוב כאן והוא עייף, וכתוב בספר ירמיהו, אוי נא לי כי עייפה נפשי להורגים, ויות והוא הרג את הנפש לכן הוא התעייף. להרוג את הנפש לכאורה זה לא דבר שמעייף, כי אם אתה יורה במישהו כדור אז אתה לא מתעייף. מה קרה כאן, מה העייפות? אומרים בעלי התוספות, עשיו יצא לצוד בגיל 15 או בגיל 13 התחיל לצוד, היה שם צייד שהיה המקצוע שלו צייד, וזה היה אדם שקראו לו נמרוד, הוא החל להיות גיבור צייד, הוא היה צייד מקצועי. ברגע שעשיו הגיע לשדה והתחיל לצוד, אמר לו אני לא מרשה לך לצוד, השטח פה זה שלי, אני לא מרשה לך לצוד. נו, עשיו פשוט נבהל ממנו, נמרוד, החל להיות גיבור צייד, אבל הוא כבר היה אדם מבוגר. כתוב בחז"ל, כך מביאים בעלי התוספות, שהוא הלך לשאול את יעקב אבינו, האח שלו הצדיק, תגיד, מה עושים עם זה? איך אני מתפטר ממנו? אמר לו דבר אחד, הכוח שיש לנמרוד זה לא כוח שאתה יכול לייחס לו איזה שהם כוחות. כל הכוח שלו זה הבגד שהוא לובש. הבגד הזה זה מהאדם הראשון, כתוב בפרקי דרבי אלעזר, קצת שונה ממה שכתוב במדבר רבו, כתוב בפרקי דרבי אלעזר שהבגד של אדם הראשון עבר מהבן של אדם הראשון לשט, ושט העביר אותו למתושלח, ומתושלח העביר אותו לנוח, ומנוח זה היה אמור לעבור לשם בן נוח. במקום זה הלך חם וגנב את הבגד הזה ונתן אותו לכנען, ומכנען זה עבר לנמרוד. אז זה היה בידיים של נמרוד, והיות וזה היה בידיים של נמרוד, אז לכן הוא אמר לו, זה הכוח שגורם לו לנצח. אתה צריך לבוא אליו ולהגיד לו, אתה רוצה מכות? בוא נלך מכות ונראה מי גובר על מי ונחליט מי הבעל הבית. אבל תגיד לו שאתה מוכן ללכת איתו מכות שיוריד את החליפה. בוא נלך מכות בלי חליפה, נהיה מה שנקרא שווים, שיהיה תחרות הוגנת. תוריד את החליפה, אני אוריד את החליפה, וככה נלך מכות בלי חליפה. הוא אומר לו, בסדר גמור, לא בעיה, נמרוד היה בטוח שזה איזה ילד קטן, נגמור אותו ברגע. הוריד את החליפה, ואז הלך איתו מכות, כתוב במפרשים, והרג אותו. ולכן הוא היה עייף, כי זה לא היה יריעה שאתה יורה בחץ וגומר אותו, זה היה קרב פנים אל פנים, שהם נלחמו עד שהכניע, עשיו הכניע את נמרוד, לכן הוא חזר עייף. טוב, נפלא ביותר, עד כאן מביאים רבותינו. חוזר עשיו, ויזד יעקב נזיד, יעקב אבינו מבשל נזיד, עדשים כתוב בחז"ל. ויאמר עשיו אל יעקב, הליטני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. מה קרה? למה בישל יעקב נזיד? כתוב בחז"ל, כיוון שזה היה יום הפטירה של אברהם אבינו. אברהם אבינו השתלק באותו יום ונמרוד בית באותו יום, ולכן באותו חז"ל אומרים שכיוון שהוא שמע שאברהם אבינו השתלק, אז זה גרם לו להתפקר, כמו שחז"ל מביאים בהרחבה גדולה בכמה וכמה מדרשים. וחז"ל הקדושים, רש"י מביא אותם, אומרים שהקדוש ברוך הוא לקח אותו 5 שנים לפני הזמן, את אברהם אבינו, כדי שלא יראה את עשיו הנכד שלו יוצא לתרבות רע, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו בברית בין הבתרים, ואתה תיקבר בשיבה טובה, ואם אתה תיקבר בשיבה טובה והנכד שלו רחמון אליצן ירד מן הדרך והורג אנשים ועובר כל כך הרבה עבירות, זה לא דבר שנקרא תיקבר בשיבה טובה. אז לכן הוא אמר, אני אקח אותו 5 שנים קודם. דבר ראשון, כתוב כאן דובר נוירו, שברגע שבן אדם יש לו ילד שירד מן הדרך רחמון אליצן, בן אדם שנושא דברי כאב, יש לו נכד שירד מן הדרך ועובר כאלה עבירות, עדיף למות 5 שנים קודם ולא לראות בדבר כזה. זה הרי מה בלעל הרעיין מה שכתוב כאן בפסוק הזה. טוב, אז הקדוש ברוך הוא לקח אותו 5 שנים קודם. שואל הספר כרם חמד, מי אמר לך שהוא לקח אותו 5 שנים קודם מכיוון שכדי שלא יצא לתרבות רעה? חז"ל הקדושים אומרים, אבל מינה להם לחז"ל, אולי זמן הפטירה שלו היה אמור להיות 175 שנה. מי אמר לך שהוא הסתלק מן העולם בגלל זה? אולי. קדוש ברוך הוא קבע לו קצובת חיים בהתחלה,
של 175 שנה, מינה להם לחזל הדבר הזה. והוא מביא דבר מאוד מאוד יפה, הוא מביא בשם המגיד רבי בן ציון קלויזנר, כך הוא כותב בספר שלו. הוא אומר, כתוב בספרים הקדושים, שכל האושפיזין חיסו את מניין שנותיו של אדם הראשון. כמה שנים חי אדם הראשון? 930 שנה. עכשיו בואו תיקחו מחשבון, או אני רואה יש פה אנשים שברוך השם רואי חשבון, אז בואו תחשבו איזה במהירות. אברהם אבינו 175, יצחק אבינו 180, יעקב אבינו 147, משה רבנו 120, אהרון הכהן 123, יוסף הצדיק 110, דוד המלך 70. כמה יצא לכם? 925. כי כולם עונים לי במקהלה 930. אז אמרתי לכם שיש פה עורכי דינים ורואי חשבון, אז הם יודעים. 925. אומר הספר כרם חמד, מכאן אתה רואה שאברהם אבינו הורידו לו 5 שנים. למה? כי אם כתוב בספרים שכל האושפיזין היו צריכים להשלים את שנותיו של אדם הראשון, והוא חי 930 שנה, ואם אתה מסכם את כולם יוצא לך 925, זה סימן שלקחו אותו 5 שנים לפני הזמן. אלה הדברים שכתוב בספר כרם חמד. נו, אז שאלו אותי כבר כמה אנשים, גם יעקב אבינו היה צריך לחיות 180 שנה, והורידו לו כמה? 33 שנים. גם יוסף הצדיק היה צריך לחיות 110 שנים ו-20 שנה, והורידו לו 10 שנים, כי הוא שמע עבד. אז למה אתה לא מכניס את זה בחשבון? התשובה היא פשוטה מאוד. מה התשובה? התשובה היא שאברהם אבינו לא היה בידו שום חטא ושום אבון שהסתלק מן העולם. שום חטא לא היה לו. אלה קיבלו עונש. יעקב אבינו הורידו לו 33 שנה, למה? הורידו לו 33 שנה, כיוון שהוא התלונן בפני פרעה, מעט ורעים היו שני, ולכן הורידו לו 33 שנה. יוסף הצדיק הורידו לו 10 שנים, למה? כי הוא שמע שהם אומרים על האבא שלו שהוא עבד, והוא לא מיכה בהם, אז הורידו לו 10 שנים. שם זה עונשים. עונשים אתה לא מצרף לחשבון. אברהם אבינו לא היה לו עונש שהיו צריכים להוריד לו. אז אם אתה רואה שהוא נכנס את המניין של השנים, הורידו לו 5 שנים, סימן שלקחו אותו 5 שנים לפני הזמן. זאת התשובה שאומר הספר כרם חמד, דבר נפלא ביותר. טוב, אומר כאן עשיו, עליתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. אומר רש"י, מה זה עליתני? מה זה הלשון של עליתני? למה הוא לא משתמש בלשון של חמור, הביסני? למה לא בלשון של ברווזים, תפטמני? למה דווקא הוא משתמש בלשון הזה של עליתני? הלשון של הלעתה, אומר רש"י, נמצאת אצל גמל. מה פתאום עשיו בחר להיות גמל? עליתני כמו גמל, מה קרה? תגיד, יותר מתאים לו חמור, לא? מה פתאום עליתני כמו גמל? כותב השלה הקדוש, שני לוחות הברית פרשת השבוע. כותב השלה, כתוב בחז"ל שאדם שבעל אשת איש מתגלגל בגמל. כך כתוב, למה זה תשובת המשקל? כמו שחז"ל אומרים שמי שמספר לשון הרע, אז מה קורה לו? מתגלגל בכלב, שכתוב בפסוק, החופץ חיים מביא על זה ראיה, כתוב ויקרא לה נובח בשמו. לה זה לשון הרע, נובח הוא נהיה בסוף נובח, כי הגמרא במסכת פסוחים אומרת שכל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. אז מי שמדבר לשון הרע בסוף מתגלגל בכלב. טוב, נפלא ביותר. אם אין בבני ברק כלבים, סימן שפה לא מדברים לשון הרע. לשון הרע לא מדבר אליי. טוב, מה שנוגע אלינו, אומרת הגמרא, מי שמספר לשון הרע מתגלגל בכלב. אומר השלה הקדוש, אדם שבא לשת איש מתגלגל בגמל. למה בגמל? כי רש"י כותב בפרשת וישלח שהגמל צנוע בתשמיש. כך כותב רש"י בפרשת וישלח לגבי המשלוחים ששלח יעקב לעשיו כדי לפייס אותו, שם מתייחס רש"י לגמלים מניקות וכולי. אומר השלה הקדוש, לכן אחד שלא צנוע מתגלגל בגמל, כך כתוב. אז הוא אומר, היות ועשיו כתוב עליו היה ציד בפיו, היה צד נשים תחת יד בעליהם, היות והוא היה צד נשים תחת יד בעליהם, אז הוא ידע שאחר שהוא יסתלק מן העולם, איפה הוא ימצא את עצמו? איפה הוא ימצא? בתוך גמלים. אז הוא אמר, נו, אז בוא נתחיל כבר מעכשיו, אל ייתן עינה מן האדום האדום הזה, תיתן לי עלתה כמו גמל. כאן הוא בא וכותב דובר נוירו, כותב השלה הקדוש, דוד המלך הרי לקח את בת שבע, עשה כדין ועשה כהלכה, הגמרא אומרת מסכת שבס, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, חס וחלילה לחשוש, אבל עם כל זה, אנשים היו לועגים עליו, אנשים היו באים אליו ואומרים לו,
מה הדין אדם שבא על אשת איש? דוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא אם יש לו אבון, והקדוש ברוך הוא אמר שאין לו אבון. אמר לו תודיע את זה ברבים, אמר עכשיו אני לא יודע, אבל אחרי שאתה תסתלק מן העולם, אתה תראה שהארון לא יוכל להיכנס לתור בית המקדש, עד שלא יזכירו את השם שלך. וכך היה, כשהגיע שלמה עם הארון, השערים לא נפתחו, עד שהוא הזכיר לזכור את חסדי דוד, ואז נפתח הארון. כך נפתח השערים. אז ידעו כולם, אומרת הגמרא, כולם כוסו פניהם כשולי גדרה. אומר השלה הקדוש, דוד המלך פחד, שמא חס וחלילה, יש לו אבון בחטא בת שבע. ואם בת שבע הייתה אשת איש, יש לו אבון של אשת איש. כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא שאין לו אבון, פתח דוד ואמר, אשיר על השם כי גמל עליי. פירוש הדבר, פתרת אותי עם העונש הזה של הגמל, כך מביא השלה הקדוש, ולכן הוא אומר, אצל עשיו, לכן הוא אומר, אל ייתן עינה, כי הוא ידע שעתיד להתגמל הגמל. כאן הוא יצא מהעניין הזה, לכן אמר, אשיר על השם כי גמל עליי. טוב, נלך שלב נוסף. מה קרה שהוא בישל נשיד עדשים? אומר רשי, זה היה סודה סברואה. ובדרך כלל בסעודת אברהם מביאים לאבלים, מביאים להם דברים עגולים, בייגלח, מביאים להם זיתים וביצים שלמות, מאכלים עגולים, כמו שרשי מביא, מה הסיבה שאוכלים מאכלים עגולים. רבותיי, צריך לדעת, יש כאן איזושהי נקודה שרבינו בחיה מאיר אותה, החתם סופר מדבר עליה בהרחבה. יעקב אבינו בישל נזיד עדשים. איך הוא יכל לבשל נזיד עדשים? העדשים היו שייכים לאבא שלו. כתוב בגמרא במסכת מועד קוטן, נפסק להלכה, שסעודת הבראה של אבל חייבת להיות משל אחרים. אסור לאכול מאצלך בבית, אסור לבשל. מישהו יכול להביא ביצים, לבשל מביצים שלו, יכול לבשל אצלך בבית. אבל אתה לא יכול להשתמש בדברים של האבל ולהשתמש איתם בסעודת הבראה. אז איך יעקב אבינו עשה עדשים, והעדשים האלה שייכים ליצחק אבנו, הרי אסור לעשות את זה. ככה שואל רבינו בחיי, ככה שואל החתם סופר, נפלא ביותר. אז הוא אומר, הרבינו בחיי שואל, למה עשה את התבשיל, עשה יעקב ולא יצחק? אז הוא אומר, שיצחק היה אבל, ואסור לעשות את הסעודה, כך כותב רבינו בחיי. אסור לעשות את הסעודה, אבל אסור לו לאכול משלו, לכן הוא לקח את יעקב, שהוא יתקן את המאכל הזה. אלה הדברים. שואל החתם סופר, איך הוא יכול לעשות את זה? הרי גם אם תאמר, אומר החתם סופר, שנתן לו את זה יצחק אבינו, זה הרי שייך ליצחק אבינו. זה שייך ליצחק אבינו, זה ממשיך להיות שלו. הסעודת הבראה תהיה משל יצחק אבינו, ואסור שיהיה דבר כזה, כי סעודת הבראה צריכה להיות משל אחרים, ולא משל האבל. אומר החתם סופר, מוכרחים לומר, שנתן לו יצחק אבינו, כשהוא יצא להלוויה, הוא נתן לו את הגריסים, נתן לו את העדשים, ואמר לו, אני נותן לך את זה במתנה שיהיה שלך. אם זה של יעקב אבינו וזה שלו באופן פרטי, עכשיו הוא יכול לבשל מזה אוכל לסעודת הבראה. אומר החתם סופר, לכן זה מדוקדק טוב מאוד. מה מדוקדק? כשיעקב אבינו מבקש לקנות את הבכורה, מה הוא אומר? מכרה כיום את בכורתך לי. שואל החתם סופר, למה כיום? למה מחר אי אפשר לעשות את זה? מה זה? בלק פריידי? מה קרה? מה יש היום? איזה מחירה מיוחדת? מה קרה עכשיו? דווקא היום? מה, מכרה כיום את חורתך לי? אז אומר, לא, מכרה כיום את חורתך לי, אומר, רק היום. רק היום, רבותיי, אני יכול לקנות. למה? כי מחר אם אני אתן לו עדשים, זה כבר שייך ליצחק אבינו. היום שיצחק אבינו נתן לי את העדשים במתנה, והם שלי, עכשיו אני יכול לקנות בעדשים, מחר אם אני אתן לך עדשים זה משל אבא, אני לא יכול לקנות חורה מכסף של אבא, אני חייב לקנות כסף שלי, איפה יש לי כסף שלי? היום כשיצחק אבינו נתן לי את העדשים, כדי להכין את הסעודת הבראה, באותו רגע שהוא נתן לי את זה לעשות סעודת הבראה, עכשיו אני יכול לקנות את הבכורה מהרכוש שלי. כך אומר החתם סופר, דבר נפלא. טוב, לאחר היסוד הנפלא הזה אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת אל דבריו הנפלאים של המגלה עמוקות בפרשת השבוע. בא המגלה עמוקות ומביא דבר יפהפה. הרי כתוב שיעקב אבינו משכנע את עשיו שלא כדאי לו לקחת את הבכורה. למה הבכורה זה דבר, אם אתה תהיה בכור ואתה תעשה עבודה, זה מסוכן מאוד. לפי שעבודה בבכורות אמר לו, אין כדאי, אומר לו יעקב אבינו שיקריב להשם, והוא אמר לו, תדע לך מה טיבה של עבודה זו, כמה עוזרות ועונשים ומיטות תלויים בה, כי אותה ששנינו, אילו הם שבמיטה, שטועי יין ופורי ראש, אמר, אני הולך למות על ידה, מה אני צריך את זה? אומר הספר מגלה עמוקות, רעיון נשגב ביותר.
אני קצת ארחיב בדברים שלו. אומר המגל לעמוקויס, תדע לך שיש סדר של כהנים שהיו לאורך הדורות. הכהן בעבר היה הגדול שבבית, או החשוב שבבית, הוא נהיה כהן. מי הכהן הראשון שמפורסם בתורה? מי היה כהן הראשון? מלכי צדק, מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. הוא היה הכהן הראשון, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. יפה מאוד. כמה זמן הוא היה כהן? אנחנו לא יודעים. דבר אחד אנחנו יודעים, שאחרי שהוא פגש את אברהם אבינו ונתן לו לחם ויין, באותו רגע הוא כבר לא נהיה כהן. הוא התבטל מהכהונה. למה? כתוב בחז"ל שבשעה שהוא ברך, כתוב בפסוק בתורה, בשעה שהוא ברך את אברהם אבינו, מה הוא אמר לו? ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. אמר לו, מה? אתה הלכת והקדמת את אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא? ברוך אברהם לכל עליון? ברוך כל עליון וברוך אברהם, מה אתה מקדים את הקדוש ברוך הוא? כיוון שהקדים את אברהם אבינו לפני הקדוש ברוך הוא, נדחה מן הכהונה. וזה מה שכתוב בפסוק, נשבע השם ולא ינחם, אתה כהן לעולם על דיברתי מלכי צדק. על דיבורו של מלכי צדק, שאמר והוא כהן לאל עליון, אמר לו, אתה כהן ואין זרעו כהן, אתה לא תהיה כהן. ואז מה? באותו רגע שהוא עשה את זה, עברה הכהונה משם בנוח לאברהם אבינו. אברהם אבינו נהיה כהן. טוב, כולנו יודעים שעד היום אנחנו עושים עושה שלום אחרי ה-18, למה עושים עושה שלום? לחפר על שלושה צעדים שעשה נבוכדנצר לכבודו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי הסופר כששלח מכתב לחזקיה, הקדים את כבודו של חזקיה וכבודו של ירושלים, ואת הקדוש ברוך הוא כתב אחרון. אמר נבוכדנצר, מה? איבדת את השפיות של הדעת שלך? אתה הולך לכתוב את הקדוש ברוך הוא אחרון? קודם כל הקדוש ברוך הוא, אחרי זה ירושלים, בסוף חזקיה. אז הוא רץ אחרי השליח, כמה צעדים הוא רץ? מחלוקת בחז"ל עם שלושה צעדים או שלושה שלטים וחצי, דיברנו על זה פעם. על השלוש צעדים האלה אנחנו עושים אחרי כל תפילה, שלושה צעדים אחורנית. מי שעושה, יש אנשים שעושים רק במקום ככה, להשתחרר אחרי 7 דקות, הם עושים ככה בהתעמלות כזאת, עושים ככה. צריך לעשות עושה שלום, שלוש תהיות אחורה, כתוב בחז"ל, כדי לחפר על ההליכה הזאת של נבוכדנצר. פירוש הדבר שההקדמה הזאת, שהוא הקדים את כבודו של אברום הובינו לכבודו של הקדוש ברוך הוא, נדחה מן הכהונה. בא הספר מגל לעמוקויס ואומר דבר נפלא. עשיו הלך להילחם עם נמרוד. כשהוא הרג אותו, אמר לו יעקב אבינו, תוריד לו את החליפה. אם תוריד לו את החליפה, יהיה לך בידיים את החליפה של נמרוד, שמקורה מאיפה? מקורה מאדם הראשון. אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא עשה לו את זה, כתוב, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. כמה מילים יש בפסוק הזה? ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. כמה תיבות יש כאן? 8. כנגד 8 בגדי כהונה גדולה. פירוש הדבר שהבגד הזה שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון, היה לזה בחינה של בגדי כהן גדול. זה לא בגדי כהן גדול, כי אין לו ציץ ואין לו מצנפת ואין לו מכנסיים ואין לו מעיל, אבל בחינה מסוימת של בגדי כהן גדול. למה? כי ביום ראשון לאחר השבת, אחרי שהאדם חטא, ביום ראשון הוא כבר הקריב קורבן, ותיטב להשם מישור פער מקריב מפריז. אז האדם הראשון היה בחינה של כהן, הוא קיבל כאן כהונה כדי להקריב קורבנות. מהאדם הראשון זה עבר הלאה, עבר למתושלח ועבר לנוח ועבר, זה עבר גלגולים. באותו רגע שהמעיל הזה היה בידיים של נמרוד, אז אברהם היה כהן, אבל היה כהן מחוסר בבגדים. למה הוא היה כהן מחוסר בבגדים? כי הבגדים לא היו אצל אברהם, הם היו אמורים לעבור אליו, מנוח לשם ומשם לאברהם, אבל זה לא עבר אליו. מי לקח את זה? לקח את זה חם והעביר את זה לנמרוד, אז זה לא היה בידיים של אברהם אבינו. יוצא שאברהם אבינו היה כהן גדול, אבל כהן גדול מחוסר בגדים. אומר השם משמואל, אומר סליחה המגל עמוקויס, דע לך שבאותו יום שהרג עשיו את נמרוד, הוא היה בטוח, עכשיו אני בא עם השקית, אני בא לסבא אברהם, ואני אומר לו, סבא, עד עכשיו היית כהן מחוסר בגדים, הבאתי לך עכשיו את הבגדים של אדם הראשון, קח את הבגדים של אדם הראשון, ועכשיו מה אתה תהיה? כהן עם בגדים, אתה תהיה כהן מושלם. שהוא חוזר הביתה, מה הוא מוצא? מה הוא מוצא? מבשלים תבשיל. הוא שואל את יעקב אבינו, תגיד, מה זה הבישולים האלה? אתה בחור בן 15, שיהיה בוחר, יודע לבשל? מה לך עם הבישולים? אומר לו, מה? סבא נפטר, מה?
סבא נפטר, לא מאמין, סבא נפטר, הבאתי לו עכשיו בגדי כהן גדול, כדי שיוכל להקריב קורבנות, סבא, אני לא מאמין. וכאן הוא יצא לכפור, מי שמכיר את מדרשי חז"ל, הוא אמר, אם באברהם אבינו אחזה מידת הדין, אז הוא בא ודיבר דברים נוראים, כפר בתחיית המתים וכפר בהכל, כמו שהגמרא מביאה שמה. טוב, אם ככה רבותיי, יוצא שהוא רצה לתת לאברהם אבינו, באותו רגע שהוא רצה לתת את זה לאברהם אבינו, אמר עשיו, אם אברהם אבינו נפטר, ובאותו יום אני קיבלתי את הבגדים, והרי אני בחור, אם אני בחור ואני קיבלתי את הבגדים, ובאותו יום שהבאתי את הבגדים, אברהם אבינו מת, סימן שמי צריך להיות כהן גדול? עשיו, יופי, יש לו חשבון פשוט. אומר הספר, אומר המגלה מוקויס, הוא אמר, יוצא שהקדוש ברוך הוא זימן את זה. מה הוא זימן? אתה רואה שהקדוש ברוך הוא תזמן שאני יהרוג את נמרוד, אם אני יהרוג את נמרוד אני אקבל את הבגדים, באותו יום הסתלק אברהם אבינו, אברהם הרי היה כהן לא מושלם, כי הבגדים לא היו אצלו, עכשיו גם אני בחור, אני אהיה כהן, והכל בסדר גמור, נפלא ביותר. רבותיי, יוצא שמה, שעכשיו היה לעשיו, אילה, הנה, אתה רואה איזה תזמון, אם הוא נפטר, סימן שאני מגיע לי הבחורה. אומר המגלה עמוקס, זה מה שהוא אמר לו, הליטני נע מן האדום האדום הזה. ממתי עשיו מדבר בתחנונים? מה זה הליטני נע? כשהוא אומר לאבא שלו, הביא לו את הציד לאבא שלו, מה הוא אמר לו? יקום אביו, לא אומר לו נע ולא שום דבר, הוא אומר, תקום אבא. ברגע שבא יעקב אבינו, מה אמר לו? קום נע אבי. אמר יעקב אבינו, אמר יצחק אבינו, נע זה לא מילים שנמצאים אצל עשיו. עשיו הוא אין לו מילים נע, יש לו רק נע אם הוא אוכל אוכל לא מבושל. כשהוא אוכל אוכל לא מבושל, הוא אומר, תכניס איזה נע, הוא אין לו זמן לאכול איזה מבושל, אז הוא אוכל איזה נע. אומר עשיו ליעקב אבינו, הליטני נע. למה הליטני נע? א' כל מגיע לי ראשון לפני כולם. למה מגיע לי ראשון? אני כהן ברוך השם. אני היום נהייתי כהן, אני בחור, קיבלתי את הבגדים, נהייתי כהן גודל, ברוך השם, פיין. אז אם הוא נהיה כהן גודל, מגיע לו בראש. אם מגיע לו בראש, אומר המגלה מוקויס, אמר לו, הליטני נע, היום מגיע לי, למה? כי לפחתי את הבגד של נון שהיה אצל נמרוד, והיה צריך לעבור לאלף שקוראים לו אברהם, היה צריך לנוע מנמרוד לאברהם. אם באתי והבגד הזה כבר לא היה אצל נמרוד, באתי לתת אותו לאברהם. אם אברהם איננו, אז עכשיו הבגד שלי. נו, אז בבקשה, ליטני נע, כי אני לקחתי את הבגד מנמרוד והעברתי אותו לאברהם אבינו, אז עכשיו ברוך השם מגיע לי הבגדים. אז יש לו לומדיש שמה שהוא נהיה עכשיו כהן גדול ומגיע לו. אם ככה הוא אומר, תדע לך, שכל המשג הזה, אומר המגל העמוקס, לכן אמר, על כן קרא שמו אדום, הוא אומר, זה בא להשלמה של על כן יאמר כגיבור, נמרוד גיבור צייג לפני השם, זה אותו על כן, הוא קראו לו אדום על שם שהוא רצח את נמרוד, לא רק בגלל שהוא קרא אדום האדום הזה, וכתוצאה מזה שהוא הרג את נמרוד, והוא בא עייף, הוא החזיק שהוא נהיה כהן גדול, ובא יעקב אבינו, הוא אומר לו, אבאלה, לא, לא, לא כדאי לך להיות כהן גדול, כהן גדול תראה, זה בעיות קשות מאוד. תראה, שם בנוח הקדים רק את אברהם אבינו לפני, כבר זרקו אותו. אם אתה תעשה את העבודה, שתויה יין, אתה חייב איתה, אז אומר חבוד. אומר, טוב, פיין. אז אם ככה, צריך לקחת את הבחורה, והוא הסכים למכור לו את הבחורה. עד כאן הדברים, וידועים הדברים של המגיד מדובנה, למה הוא נתן לו לחם, הוא נזיד עדשים, למה הוא נתן לו לחם? הסיבה שהוא נתן לו לחם, זה כדי שלא יגיד שהוא נתקע בבולמוס, והוא מכר את זה בכפייה. אז אומר, דבר ראשון, תאכל לחם, ואז תהיה רגוע, ולא תאכל עיתון שהיית בבולמוס, לכן מכרת את הבחורה. טוב, עד כאן הדברים, ואנחנו בעזרת השם רוצים להיכנס לקטע האחרון בפרשה, ובואו נרחיב קצת בסייעתא דשמיא. לא, אבל לחם, כדי להרגיע אותו, באותו רגע שהוא אכל את הלחם, אז הוא כבר רגוע. אז העדשים זה כבר לא בולמוס, אתה לא יכול לטעון בולמוס. אנחנו רוצים ללכת לסוף הפרשה וללמוד את סוף הפרשה. אנחנו נציג רשימה של שאלות בעזרת השם, לא על כולם יש לנו תשובות. זאת אומרת, יש תשובות על כולם, אבל לא על כולם יהיה היום תשובות. על חלק מהם יהיה היום תשובות, ועל חלק נוסף, בעזרת השם, בשנה הבאה, בלי נדר. אז בואו נראה ברשותכם. להציג כמה וכמה שאלות. והיא כי זקן יצחק, ותיכנה עיניו מראות. בן כמה הוא היה? בן 123. חלפו להם 48 שנים, מהזמן שבו יצחק אבינו, מהזמן שבו יעקב אבינו קנה את הבכורה,
בינתיים יצחק התעבר. איך הוא התעבר? מביא כאן רש"י שתי דעות, או בגלל המלאכים שבשעת העקדה הם בכו ואז הדמעות נכנסו לתוך העיניים של יצחק, או בגלל שנשותיו של עשיו היו מקטרות לעבודה זרה אצלו בבית, והוא לא אמר שום דבר, נתן להם לקטר, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, אבל יצחק לא אמר שום דבר, במקום לזרוק אותה מהבית, עושים לו עשן, אמר להם תעשו מדורה בחוץ, למה לעשות כאן, הוא לא אמר להם שום דבר, והוא התעבר. טוב, אומרת התורה, ויקרא אל עשיו בנו הקטן, הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. יצחק אבינו קורא לעשיו, ואומר לו הנני. ויאמר הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. מה זאת אומרת זקנת? הוא זה הכל בן 123, הוא לא כזה זקן, יש לו עוד 57 שנים לחיות, הוא לא כל כך זקן. אבל הפשט הוא אומר כאן רש"י, הוא הגיע לפרק הזמן של אמא שלו. אמא שלו נפטרה בגיל 127, ואדם צריך לחשוש 5 שנים קודם או 5 שנים אחר כך, אם זה הגיע גם זמן הפטירה שלו. העניין הזה של 5 שנים לפני 5 שנים אחרי, אין לי ביור מדויק למה זה 5 שנים לפני, 5 שנים אחרי. מה מונח בזה? אדם צריך לחשוש כל לילה שמחר בבוקר הוא לא יקום. הרי אנחנו אומרים וידוי לפני שהולכים לישון. ספרדים יש להם עוד, אנא אומרים את כל הוידוי. עכשיו לא אומרים, היום ראש חודש, אבל לא אומרים. ואחרי זה יש ריבונו של עולם, יש פרידה מן העולם הזה. כל לילה שאתה הולך לישון, אתה נפרד מן העולם הזה. למרות שהרופא אמר לך לבוא מחר, אתה לא בטוח שתבוא. יכול להיות שגם הרופא כבר לא יבוא מחר. אף אחד לא מבטיח לך מה יהיה מחר. אתה נפרד מן העולם, כי אתה אומר, לא יודע מה יהיה מחר. נפלא. לא, אז מה קרה עכשיו? הוא נכנס לטווח 5 שנים שהאימא שלו נפטרה, והוא נכנס לחשש שהוא הולך להסתלק מן העולם. ויאמר, הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. טוב. אז מה הוא רוצה? הוא רוצה לברך את הבן שלו. האדם נפרד מן העולם, אז הוא מברך את כולם לפני מותו, כך נהגו כולם. יעקב אבינו בירך את הילדים שלו לפני מותו. זה ברכה, לפני המוות מברכים את הילדים, זה ברכה שגם אפשר להוכיח אנשים לפני המוות. גם משה רבינו שרצה להוכיח לא עשה את זה רק סמוך למיטתו. גם יעקב אבינו כשרצה להוכיח לא עשה את זה רק סמוך למיטתו, אז עושים את זה. ואתה, סנה כלך תלייך וקשתך וצא השדה וצודה לי צעיד. זה הפסוק. אז בואו רק שנייה נעצור כאן. אני שואל את הציבור היקר היושב פה שאלה מאוד פשוטה. תגידו לי, אני מתאר לעצמי שאי פעם בחיים שלכם הזמנתם הביתה אינסטלטור, נכון? אלא מישהו גר פה בבניין חדש, אתם לא נראים לי מהאנשים האלה. טוב, באופן עקרוני אתה מזמין אינסטלטור, הברז דולף, יש זרימה, רטיבות בקיר, יש. כשאתה מזמין אינסטלטור, אתה אומר לו, דוד, תעשה טובה, תביא איתך מפתח שוודי, מפתח ברזים, גומיות איזולירבנד. או שאתה אומר לו, דוד, נוזל הברז. דוד, האינסטלטור יודע שאם נוזל הברז, מביאים מפתח שוודי, מביאים איזולירבנד ומביאים גם גומיות, הוא יודע מה להביא. אם יצחק אומר לבן שלו, תלך בבקשה לצוד צייד, אתה צריך להגיד לו איך לצוד, מה זה פעם ראשונה שהוא צד? סנה כלך, תלייך, קשתך וצא השדה. מה חשבת איפה הוא יצוד? באודיטוריום העירוני. מה כתוב פה? וצא השדה לצוד צייד. מה, איפה חשבת שהוא יצוד את זה? מאיפה? בטח בשדה, מה? נו, אז רש"י אומר, צא השדה שיהיה מן ההפקר, נפלא ביותר. אז תגיד לו, תביא מן ההפקר, נפלא ביותר, הוא יודע איפה להביא מן ההפקר. חוץ מזה אני לא מבין, בשביל מה צריך לצוד? תגיד לעשיו, תלך פה בחצר, יש פה כבשים, יש פה גדיים, תיקח כבש אחד, תשחוט אותו, נעשה על האש, ברוך השם, נעשה שיפודים, והכל בסדר גמור. למה הוא צריך ללכת לצוד? מה, לצוד? בשביל מה לצוד? לצבי. בסדר, צבי, תביא לו גדי, בטעם צבי, נו, גם טוב, נפלא ביותר. לא, הוא צריך לצוד דווקא בצידה. איך עושים את הצייד הזה? ופתאום בגיל 122 הוא מלמד את עצב איך לצוד. אבאלה, יש לי ברוך השם רקורד שכמה עשרות שנים בעבודה. אני מגיל 13 נמצא כבר בשדות, ופעם אחת צדתי את נמרוד רק בשביל הרקורד אם אתה צריך. אני יודע לצוד גם עריות וגם דובים. הוא יודע ברוך השם, יש לו ניסיון, נפלא ביותר. מה אתה צריך להגיד לו איך לצוד? הוא יודע איך צדים. טוב. אומרת התורה, ואתה סנה כלך כלייך וקשתך וצא השדה וצודה לי צייד. מי ששם לב וקורא בתורה, הצייד שכתוב פה כתוב צייד עם ה', צידה. אנחנו לא קוראים צידה, אנחנו קוראים וצודה לי צייד
בלי ה', אבל יש כל גם ה'. ועשה לי מתמים כאשר אהבתי, ואביה לי ואוכלה, בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. רבותה, אני לא מבין. ברכות בא רק על קיבה מלאה? אי אפשר לברך על קיבה ריקה? זה לא אנטיביוטיקה. למה הוא צריך לאכול? מה קרה? בסוף הפרשה, הוא קורא ליעקב אבינו ומברך אותו, נכון? ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו. מה הוא אמר לו? וכאל שקה יברך אותך, ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים. ויתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוקים לאברהם. הוא לא אמר ליעקב אבינו, ויאמר יצחק אל יעקב, לך תביא לי עוגה עם קפה, ואני אברך אותך. לא, הוא אמר לו, בוא, אני אברך אותך, קיבה ריקה. וכשיעקב אבינו בירך את מנשה בית אפרים, הוא אכל משהו? וכשיעקב אבינו בירך, יאספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, ראובן בכורי אתה כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר עד, פחס כמים, הוא אכל משהו קודם? לא מבין. וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. משה רבינו אכל משהו קודם? למה צריך לאכול קודם? בבקשה, ועשה לי מתמים כאשר אהבתי, תביא לי אוכל ואני אברך אותך. למה? למה צריך לאכול? אומר רבנו עובדיה ספורנו, הוא ידע שלא מגיע לברכות. לא מגיע לברכות. אם לא מגיע לו ברכות, הוא אמר, הוא יעשה מאמץ של כיבוד אבאים, אם הוא יעשה מאמץ של כיבוד אבאים להביא לו אוכל, אז למעלה הוא יזכה בברכה. כך כותב רבנו עובדיה ספורנו. חס וחלילה, אנחנו לא מבקשים לחלוק על רבנו עובדיה ספורנו. אז למה צריך אבל להביא ציד? אם אתה רוצה כיבוד אבאים, תגיד לבן שלך, מותק, אני לא רואה איפה הגרביים, אתה יכול לגרוב לי גרביים בבקשה. קיבלת כיבוד אבאים, בסדר גמור. איסוף קטע, עשה טובה, תפתח את החלון, כי חם לי. זה לא כיבוד אבאים. למה צריך ללכת לצוד ציד? ואם הוא יגיד לו, תלך לחצר ותביא לי בבקשה משם כבש. זה לא כיבוד אבאים. למה צריך ללכת לצוד בכיבוד אבאים? נו, אז ראיתי אחד עונה תשובה על הבסיס הזה, לפתוח חלון זה לא תרחה. ללכת לצוד זה תרחה, לרוץ בשדות, לחפש צבעים, לחפש מדף לא יפנך, אומרים ביידיש. שם צריך לעשות, לפתוח חלון זה כיבוד אבאים, אבל זה בקטנה. הוא רצה משהו, כיבוד אבאים בומבסטי, אז הוא שלח אותו לצוד. בסדר, מצאנו גם תשובה כזאת. רבותה, השאלה הבאה, ואתה סנה כאליך וכו', ועשה לי מתמים כאשר אהבתי. אני לא מכיר הרבה גדולי ישראל, לא זכיתי להכיר הרבה. אבל את מרן הרב שטיימן כולנו הכרנו. עוד אין שנתיים שהוא הסתלק. הוא אהב לאכול? מאיפה אתם יודעים? זה לא אומר כלום. הוא לא אכל כלום. הרב שטיימן אכל דייסה. זה מה שהוא אכל. אכל דייסה בבוקר ודייסה בערב ובצהריים אכל קצת לפתם. זה מה שהוא אכל. הוא אמר לאחד הנכדים שלו, אמר לי, הרב אוניקסברג, שליטה, הגאון הצדיק, הרב אוניקסברג, שליטה, אמר לי שהסבא שלו אמר, שאם הוא היה מקיים את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר, מה, לאכול רק כשאתה רעב, הוא אף פעם לא היה אכל. כי הוא אף פעם לא רעב. הוא אוכל כי מוכרחים לאכול. שאלת הרב שטיימן, מה הוא אוהב? הרב שטיימן אמר בשם החזון איש, שהחזון איש אמר, הוא בטוח, שלבעל הקטויסחוישן לא היה טעם בקיגל. זה מאכל של אשכנזים, מה אתם מסתכלים עליי? קיגל. אוכל של אשכנזים נקרא קיגל. הוא אומר, אני אומר לכם, שלבעל הקטויסחוישן לא היה טעם בקיגל. הוא אומר, כי אם היה לו טעם בקיגל, לא היה קטויסחוישן. לא היה קטויסחוישן. אמר הרב שטיימן, ואני אומר לכם, שלחזון איש לא היה טעם בקיגל. כי אם היה לו טעם בקיגל, לא היה חזון איש. ואני אומר לכם שלרב שטיימן לא היה טעם בקיגל. כי אם היה לו טעם בקיגל לא היה רב שטיימן. פירוש הדבר, לא יכול להיות שיצחק אבינו אומר את הפסוק הבא, ועשה לי מתמים כאשר אהבתי. מונח פה מאחורה איזה מסר, סמוי, למה כתוב כאן אשר אהבתי. שייך אצל גדולי ישראל אהבתי? מה הם אוהבים? הם אוהבים תורה. תגיד לו, אוהב, נדמה לי שכתוב על הבעל שם טוב, אני לא זוכר איפה שקראתי. על אחד האדמו"רים, מישהו שאל אותו מה הוא אוהב לאכול. אומר, אני לא אוהב לאכול. אומר, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, אני מוכרח לאכול. הוא לא אוהב לאכול, מי אוהב לאכול? אומר, אני מוכרח לאכול, אני אוכל, נפלא ביותר. הייתי פעם בסעודת תוריים אצל מרן שר התורה רבי חיים קנסקי, שהרבנית עליה השלום הביאה לו צלחת בארוחת צהריים. במו עיניי ראיתי, לא כלי שלישי, לפני 20 שנה. הביאה לו את הארוחה, אמרה לו, חיים, זה מזונות, זה אדמה, זה שהכל.
לא זה קוסקוס, זה מוסקוס, זה מוקפצים, זה פרגיות. אנחנו שואלים כל הרבנית, מה עשית לנו פה היום? מה זה העיגול הזה? אומר, או, עשית לך עלי גפן ממולאים? אתה שואל, במה זה ממולא? נו, מתחיל הגנצה תוירה ורושה. הוא לא שואל שום דבר, מה זה? מזוי נוי שהכל בור נפושת. הוא לא יודע אם זה מוקפצים או מורעדים או מה שאתה רוצה. תביא את זה שהכל וזה מה שאני יודע. תשאל אותו, מה מברכים על קוסקוס? הוא אומר, מה? אני לא יודע. הוא יודע שיש ברכה על נענה. זה הוא יודע. עצה בסמים, מה הוא יודע על קוסקוס? הוא לא מכיר את המילה הזאת בכלל. לומר על יצחק אבינו את המשפט הזה, תעשה לי מתמים כאשר אהבתי מילים שיצאו מפי קודשו של יצחק אבינו, איך אפשר להבין את הדבר הזה? אבל זה מה שכתוב. טוב, אבותיי, ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לעשו צייג לאבי. רבקה אמרה אל יעקב נא לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, אבי אל יצעיד, ועשה לי מתמים ואוכלה, ואברכך לפני השם, לפני מותי. רבותיי, אתם מכירים משפט כזה? ואברכך לפני השם, לפני מותי? מי אמר כזה משפט? יעקב, יצחק. יצחק אמר משפט כזה? לא. אני מכיר לכם את הפסוק. ועשה לי מתמים כאשר אהבתי, ועלי ואוכלה, ועבור תברכך נפשי בטרם אמות. מאיפה באה המילה הזאת? מאיפה באה כאן המילה הזאת? שאומרת רבקה מילים, ואברכך לפני השם, לפני מותי. לכאורה הדבר הזה לא מובן. מה קיין הדבר הזה, ברכה לפני מותי? הרמב"ן אומר כאן, ולא נזכר בכל הפרשה המילה לפני השם. אין כזה דבר, רק במקום הזה. אומר הרמב"ן, כי אמרה לו, אמו הברכה תהיה לפני השם ברוח הקודש. ומתברך בה, עשיו אחיך תתקיים בו ובזרעו לעולם, ואין לך עמידה לפניו. יצחק לא הוציא כזה מילה מהפה. איפה זה מופיע? בספר הנפלא עוז לעמו בעמוד 260 הוא מביא את דברי הזוהר. הזוהר הזה הוא מרב סניגר. אומר הזוהר, אילו אמר ואברכך ולא יתיר יאות. אם היה אומר אברכך בלי המילה לפני השם, בסדר. כיוון דאמר לפני השם בהוא שעתה הזדה זה קרסה יקורא דקדוש ברוך הוא. כשהוא אמר לפני השם כיסא הכבוד הזדעזע, כך כותב הזוהר. שואל הספר עוז לעמו, מה ההבדל בין אברכך או שאמר לפני השם? חוץ מזה הוא אומר, שאלה נפלאה, יצחק אבינו לא אמר את המילה לפני השם. ומאחד מכניסים ליצחק אבינו מילים שלא אמר, וכתוב כאן שכיסא הכבוד הזדעזע. ממה הוא הזדעזע אם לא נאמרה המילה הזאת? אין בשום מקום המילה לפני השם. מביא הספר עוז לעמו את הדברים של הזוהר. הזוהר אומר, נכון, לא כתוב לפני השם, אבל כתוב משהו אחר. אמר לו, וצא השדה וצודה לי צייד. בתורה לא כתוב צייד. מה כתוב? צידה. מה פירוש הדבר? ציד השם. פירוש הדבר, היא שמע שהוא אומר צייד, אבל צידה. והצידה הפשט הוא, אני אברך לפני השם. וכאן היא אמרה לו, שמעתי איך הוא מדבר. הוא לא אמר וצודה לי צייד. הוא אמר וצודה לי צידה, הוא שם את ההי אחרי הצייד, לומר שהברכה תהיה לפני הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שהיא אמרה כאן, וצודה לי צייד לפני השם. למה לפני השם? כי יש כאן תוספת של ה, והתוספת של ה, על פי מה שכתוב בבעל הטורים, על פי מה שכתוב בראש, על פי מה שכתוב בכל המפרשים, היה נוספת למה היא? כיוון שרצו להגיד לו שיזהר בחמישה דברים, אומר כאן בעל הטורים, המפסידים את השחיטה, משגם הלכה למשה מסיני, מה זה? שהיא הדרוסה, חלודה, הגרומה ואיקור, שהם חמישה דברים שפוסלים את השחיטה. לכן הוא אמר, וצודה לי צעידה, הוא אמר, תיזהר בחמישה דברים. נשאלת השאלה, למה צריך עכשיו להיזהר בחמישה דברים? כי עשיו כבר היה צד מזמן. אומרים המפרשים, אבל עכשיו הוא ממהר להביא לאבא שלו את המתמים, כדי לקיים כיבוד אב ואם. אם הוא ימהר להביא כיבוד אב ואם, יכול להיות שהוא יעשה פעולות שפוסלות את האוכל הזה. לכן הוא הזהיר אותו דווקא כאן, תיזהר בחמישה דברים. וסנה אומר רש"י, תשחית את הסכין היטב. למה הוא צריך להגיד לו תשחית את הסכין היטב? הוא כבר אכל קודם מהאוכל של עשיו. אלא כאן, היות ואתה ממהר למצוות כיבוד אב ואם, יש חשש שמה? יש חשש שאתה תפסול את האוכל הזה. לכן הזהיר אותו, תיזהר טוב מאוד, שלא תעבור על חמישה דברים האלה, ושלא תעבור על סכין פגומה. זה הדברים. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו, אנחנו רוצים ללכת הלאה. רבותיי, רבקה שומעת ואומרת ליעקב אבינו,
שמעתי אותו אומר להבים התמים, הולכים הלאה, לך נא אל הצאן, וקח לי משם שני גדיי עיזים טובים, ועשה אותם מתמים לאביך כאשר אהב. והבאת לאביך ואכל בעבור אשר אברכך לפני מותו. יעקב אבינו מאוד חושש, הוא מאוד חושש ללכת, למה? אומר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי איש שעיר, ואנוכי איש חלק, אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. כללה מיצחק אבינו, זה סבר מסוכן מאוד. כל מילה של יצחק אבינו מתקיימת, אם הוא יוציא כללה, לא שווה שום דבר. ותאמר לו אמו, עליי גילתך בני, אני לוקחת את זה עליי. אומר התרגום כאן, הייתה אמר, מה זה עליי? ואתרי לי ואמרת לאימי, עליי התאמר בנבואה, דלא ייתון לבתי עלך. אל תפחד, נאמר לי בנבואה שהכללות לא תבונה עליך. אל, פירוש הדבר, מה שכתוב כאן, מה כתוב כאן? כתוב כאן, עליי כללתך בני, קיבלתי בנבואה שלא תקבל כללות. איפה זה כתוב? עליי. אומרים המפרשים, הופיע בבני סוסכו, במאמרי חוידש אודור. כותב הבני סוסכו דבר מאוד יפה. יוצא, שלכאורה יש כאן דבר שיעקב פחד לעשות אותו. מה הוא פחד לעשות אותו? הוא פחד ללכת לקבל את הברכות. למה? כי אם הוא ילך לקבל את הברכות והברכה לא מגיעה לו, והוא ימצא שזה עשה, מה הוא יקלל אותו? ואם הוא יקלל אותו, מה תהיה התוצאה? הבאתי עליי כללה ולא ברכה. אז מה הוא אומר? עליי כללתך בני. למה עליי כללתך בני? התאמר לי בנבואה. פירוש הדבר, שרבקה קיבלה בנבואה, ואכן היא אמרה לו, אף על פי שאתה הולך לעשות כאן, ואתה עובר על מצוות כיבוד אב, כי אבא שלך רוצה לתת את הברכה לעשיו, ואתה הולך לקחת את הברכה של יעקב, אתה הולך לקחת את הברכה, יש חשש, אתה עובר על כיבוד אב. איפה מוירו אב? אתה עובד עליו, מתלבש עם הבגדים של עשיו, ומה אומר? אנוכי עשיו בחורך, אתה משקר את אבא שלך, איפה מוירו אב? איפה כיבוד אב? איך אתה עושה פעולה כזאת? מה התשובה? אומרת לו רבקה, עליי כללתך בני, נאמר לי בנבואה, ויות ואני נביאה, בהוראת שעה אני אומרת לך ככה לעשות. למה? כי נביא רשאי לבטל מצווה בהוראת שעה, כמו אליהו בהר הכרמל. אומר אבני סוסחור במאמרי חוידש אודור, מאמר ובות זין. אומר אבני סוסחור דבר נפלא. אותו דבר מצאנו על ידי נביאה אחרת. מי הנביאה האחרת? אסתר המלכה. אסתר המלכה, כשאומר לה מרדכי, תדעי לך, צריכה להיכנס לפני אחשוורוש, אומרת לו, מה? אם אחרי שתחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים מבית מקום אחר, ואתו בית אביך תובדו, ומי יודע, אם לא עת כזאת הגעת המלכות, יפה? היא הולכת לקבל, ומה היא אומרת? אומרת אסתר המלכה, לך כנוס את כל היהודים, וצומו עליי, ואל תאכלו, ואל תשתו שלושת ימים, גם אני ונערותיי עצום כן. שואלים חז"ל בגמרא במגילה דף י"ג, בדף ט"ו, סליחה, מה פירוש הדבר? צומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו. בדרך כלל, בן אדם שצם, הוא לא אוכל ולא שותה, בדרך כלל, זה לא הערבים ברמדאן, שבחוץ הם צמים, בבית הם אוכלים. מדובר כאן, אם צומו עליי, אז זה צומו, אז תגיד, צומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו. ודאי שהם יצומו, לא אוכלים ולא שותים. אמרה להם אסתר המלכה, אני גוזרת עליכם לא לעשות פסח, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו, אל תאכלו מצות, ואל תאכלו מרור, ואל תשתו ארבע כוסות. אז היא הולכת לבטל מצוות פסח בשבע, אל תעשה בצום. איך אפשר לבטל מצווה כזאת? את הולכת לבטל, מה היא אומרת? וצומו עליי, קיבלתי את אותה נבואה של רבקה. מה רבקה אמרה? עליי כללתך בני, אומר התרגום, התאמר לי בנבואה, אומרת אני לא עושה את זה מעצמי, מאיפה לקחתי את זה? מהנבואה הזאת של, מהנבואה של רבקה, מאותו נבואה של עליי כללתך בני, אני אומרת לכם, צומו עליי, קיבלתי בנבואה שזה מה שצריך לעשות. אם ככה פירוש הדבר, שבנבואה היא קיבלה את הדבר הזה, שצריך לצום, אז מותר לעבור על דבר תורה בהוראת נביא לשעה, מותר לעבור, אלה הדברים שכתובים כאן. טוב. רבותיי, הולך יעקב אבינו במצוות אמו ומביא לה שני גדיי עיזים טובים. אומרת התורה שרבקה הכינה את שני הגדיי עיזים הטובים. כותב כאן רש"י, וקח לי, שלא תחשוש, זה לא גזל. יש לי בכתובה, יש לי שני גדיי עיזים טובים. אבא יצחק אבינו נתן לה בכתובה שני גדיים בכל יום.
היא אמרה, לך תביא לי בבקשה שני גדי יזים, שואל כאן רשי בשם פרקת רב לזר, בפרק למד ב', וכי מאכלו של יצחק אבינו זה שני גדי יזים, כמה אתה יכול לאכול, גדי שוקל איזה 30-40 קילו, איך אתה יכול לאכול גדי? אלא אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה. סימן שהלילה הזה היה ליל הסדר, זה מה שכתוב כאן, נפלא ביותר. אומרת התורה, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול החמודות אשר איתה בבית ותלבשת יעקב בנה הקטן ותורות גדיי העיזים הלבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו. מה עשתה? יעקב אבינו לא מוכן להלביש, הולכת אמא שלו ומלבישה אותו את הבגדים של עשיו, הבן שלה הקטן. בן כמה הקטן? בן 63 הקטן. טוב, אז היא מלבישה את הבן שלה הקטן בן 63 את הבגדים, ומה יש לו עכשיו? צריכים לשים את האורות של הגדיי עיזים על הידיים, אז צריך לקחת מה שנקרא שמים על הידיים ושמים שני הזיכונים משני צדדים שיראה שרשרת וסוגרים את זה חפה, והוא מוכן עכשיו ללכת. כתוב שמלאכים ליוו אותו, הוא הלך ליפול מרוב פחד, מלאכים ליוו אותו. אומרת התורה, ותיתן את המתמים ואת הלחם אשר עשת ביד יעקב נע. עכשיו הוא ניגש כבר, ויבוא אל אביו ויאמר אביו ויאמר הנני מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך. אומר רשי, לא, צריך לעשות הפסקה. אנוכי, אנוכי, עשיו הוא הבכור שלך. בסדר. עשיתי כאשר דיברת אליי, מה אומר רשי? לא עכשיו. במהלך החיים בכללית, עשיתי כמה דברים שדיברת אליי. לא, חלילה, עמוד האמת, כן? וכאן אני רוצה לקרוא לכם שאלה של הספר הכתב והקבלה. קום נא שבה. שואל הכתב והקבלה, לקום או לשבת? לא, לא הבנתי. קום נא שבה. אם הוא יושב, למה הוא צריך לעמוד? אם הוא עומד, תגיד לו שבה. קום נא שבה. עמוד ולשבת. שואל הכתב והקבלה, עשיו הגיע, הוא לא אמר לו לעמוד ולשבת. מה אומר לו? יקום אבי ויוכל מצאת בנו. למה הוא לא אומר? אם צריכים לשבת לקום, אז תגיד לו. ויאמר לו עשיו, יקום וישב. לא. הוא אומר לו, יקום אבי ויוכל. יעקב אבינו אומר, לא, לא, אתה תקום, ואחרי זה תשב. למה הוא צריך לקום? מה המונח כאן? אז תגידו לי, אולי הוא שכב על המיטה. אם הוא שכב על המיטה, הוא אמר לו לקום. עד הרבה, אם זה ליל הסדר שישכב על המיטה, למה הוא צריך לקום? לא, אומר, אתה תקום ותשב. שואל הכתב והקבלה, למה צריך לקום ולשבת? טוב, נפלא ביותר. למה אמא שלו אמרה להביא שני גדיי עיזים טובים? למה אמא שלו לא אמרה להביא כבשים? לכאורה כבשים יותר טעים, נכון? הבאנו פעם את הגמרא בפתחים, שהגמרא מספרת, ששאלו את יששכר וישכבר ברקאי, מה יותר טוב לאכול? מה הוא אמר? מה? כבש יותר טוב. למה כבש יותר טוב? אם הקדוש ברוך הוא פותח על הבוקר, את הכבש אחד תעשה בבוקר, נועד הרבה, אז תביא לו כבשים, למה צריך להביא לו גדיים? אומר רשי, אתה יודע למה הביא גדיים? כי טעם הגדי כטעם הצבי. יופי מאוד. סימן שאם טעם הגדי כטעם הצבי, מה הסימן? סימן שמה ביקש יצחק אבינו לצוד לו צייד, מה הוא רצה לאכול? צבי. אמרה אמא שלו, שמעתי שהוא אומר לו לצוד צייד, מה זה לצוד צייד, מה הוא רוצה? הוא רוצה לאכול צבי, אז אני לא אעשה לו כבש, מה אני אעשה לו? גדי, והגדי הוא מה? הוא בטעם של הצבי. אומר אלשך הקדוש, נכון שזה דומה, זה נפקמין ההלכתית. אם אתה אומר שהטעם דומה, מה קורה לחנות בשר שמוכרת צבעים ומוכרת גם גדיים? נגמר הגדיים, נגמר הצבעים. ואם אתה אומר שהטעם הוא דומה, מה קורה? בא אחד אומר, שלום אדוני הקצב, תן לי בבקשה 2.5 קילו בשר צבעים. והוא נכנס למקרר, מוציא החוצה 2.5 קילו גדיים, הוא אומר לו, שמע, זה אותו טעם. זה אותו טעם. אתה יכול לתת לו את זה? זה לא נקרא מקח טעוס. טוב, בא אלשך הקדוש ואומר, טעם הגדי כטעם הצבי, זה לאחד שהוא לא כזה ענין טעם. מישהו ענין טעם ירגיש מיד את ההבדל בין צבי לזה. אומר אלשך הקדוש, כתוב ויבא לו יין ויש. אומר אלשך הקדוש, ברגע שיש לך יין בפה, אז הפה שלך כבר בטעם של יין, מי ששותה יין כבר לא יבחין בהבחנה הדקה הזאת שבין גדי לבין צבי. לכן ויבא לו יין ויש, הוא אומר ככה, הוא לא כל כך ישים לב, וגיד, רגע, מה הבאת לי? זה בכלל לא הטעם של הצבי, מה? הבאת לי סוג ב'. אומר אלשך הקדוש, לכן נתן לו קצת יין, כדי שהיין יקה את הטעם. כך כתוב בספר אלשך הקדוש. טוב, נפלא. הוא מגיע לפני עשיו, ואומר לו, בבקשה, קום נא,
אומר לו, שווה ואוכלה מצדי. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? ויאמר, כי יקרא השם אלוקיך לפניי. יצחק אבינו אומר, רגע, מה יש פה? המילה נע, קום נע, ממתי יצחק אומר קום נע? אל ייתן לי נע, הבנו, זה הכוונה לנמרוד אברהם. או הכוונה נע, הכוונה למשהו שלא מבושל. מה זה קום נע? יקרא השם אלוקיך לפניי. אמר, תשמע, זה לא נראה לי עשיו. למה? אין שם שמיים שגור על פיו, זה לא דבר כזה. אומר, טוב. ויאמר יצחק אל יעקב, גשנה במושכה בני, האתה זה בני עשיו אם לא. ויגש יעקב אל יצחק אביו, וימושהו. ויאמר, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו אחיו שעירות, ויברכהו. ויאמר, אתה זה בני עשיו, ויאמר אני. ויאמר, הגישה לי ואוכלה מצאת בני, למען תברכך הנפשי, ויגש לו ויאכל, ויבא לו יין וישת. רבותיי, על היין הזה, הלא, יש פה טעם מעניין מאוד. מה הטעם שיש פה? יש פה מרחק כפולה. יש פה מרחק כפולה אצל הספרדים, אני חושב שקוראים לזה תרי טעמי. כך זה נקרא אצל הספרדים. מרחק כפולה. ויבא לו יין ויש. זה מופיע רק עוד כמה פעמים בודדות בתורה, אני חושב שמקסימום עוד 4 פעמים זה מופיע. בסך הכל 4 פעמים בתורה זה מופיע. ולכן לפלא הגדול, מה זה לא? כתוב במפרשים פה מה זה מופיע לא פעמיים. כי לא הכוונה שאתה רוצה לכתוב לא פעמיים, במקום לכתוב לא פעמיים עושים על זה מרחק כפולה. כלומר, ויבא לו לא יין ויש. למה? מאיפה היה כאן יין? מאיפה בא כאן יין? אומר התרגום, היין בא על ידי מלאך. איזה מלאך? כתוב במפורשים, כתוב בדאסקיינים, שהמלאך הזה היה מלאך מיכאל. אז זה מה שכתוב כאן. ויבא לו יין ויש. מה זה לא? לא הכוונה שהמלאך מיכאל הביא ליעקב, ויעקב העביר לעשיו. לכן יש שם מרחק כפולה, אומר, יש כאן לא פעמיים. העבירו את זה מהמלאך ליעקב, ומהמלאך מיעקב עבר ליצחק. לכן מופיע מרחק כפולה כדי לומר פעמיים. רבותיי, פלא מופלא. יעקב אבינו אומר לאבא שלו, קום נא שווה. אומרים חז"ל, רבותיי, עשיו מאמר, יקום אבי ויוכל. אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא, יעקב דיבר בלושן שיפלוס והנובה. יעקב אבינו מדבר בלשון נחנה, קום נאבי, שווה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת קום, הרי בן בנחו מוישה רבינו, אומר לי, קום השם ויפוץ אויביך. אתה אמרת לו, קום נאבי, שווה. יבוא בן בנך מוישה רבינו ויגיד, שוב השם, ריבבות אלפי ישראל. פירוש הדבר, שבאמירה הזאת שאמר ינקב אבינו, קום נא, שווה, מונח כאן העניין של אהרון, קום השם, שוב השם, זה התוצאה מהמילים האלה של ינקב אבינו. וכל אחד מבין, שאם אתה רואה שאהרון זז על ידי האמירה הזאת של קום נא, ואהרון מה שנקרא שובה חוזר בחזרה על ידי שווה, אתה מבין שמונח כאן איזה סוד עצום בעבודת השם בקום נא שווה. כדי להבין את הדברים אנחנו רוצים ללכת עוד נקודה אחת ובזה להתחיל לסגור קצוות. ויאמר אליו יצחק, גשנה ושקע לי בני, בוא אני רוצה שתדרשק אותך. ויגש וישק לו וירח את ריח בגדיו ויברכהו. ויאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. איזה ריח הוא יריח? ריח של גן עדן. יצחק אבינו הכיר את הגן עדן. למה הוא הכיר את הגן עדן? הוא היה שם 3 שנים, כמו שכתוב בחז"ל, אחרי העקדה, והיה שם אברהם עם נעריו אל באר שבע, ויצחק כאן היה, כתוב בזוהר הקדוש שהוא עלה לגן עדן, היה שם 3 שנים, אז הוא הכיר ריח של גן עדן. איזה ריח היה? ריח בני ארבני כריח שדה אשר ברכו השם. איזה שדה? אומרת הגמרא מסכת תענית, חקל תפוחים, ריח של תפוחים. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים. כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת. הריח הזה שהוא ריח, ריח של בגדים, מה זה בא לבשר לנו? ויח את ריח בגדיו, ריח של ריח של גן עדן. מה ההודעה הגדולה כאן שהוא ריח, ריח של גן עדן? כדי להבין את הדברים, בוא נלמד את היסוד, ומה שאני אומר עכשיו, לקוח רובו ככולו מספר הכתב והקבלה. ממנו לקחתי את הרעיון, והשאלות מוציאים שם כמעט כולם, או רובם, חלק לא מופיעים, חלק בספרים אחרים, אבל הכל מתיישב, כמעט הכל מתיישב על פי הרעיון הזה. כדי להבין את הדברים, עלינו לקרוא קטע
בפרקי דרבי אלעזר בפרק ל"ב. הגיע ליל יום הפסח, קרא יצחק לעשיו בנו הגדול ואמר לו, בני, הלילה הזה כל העולם כולו אומר הלל, ואוצרות וטללים בזה נפתחים, עשה לי מתמים עד שאני בעודי אברכך, ורוח הקודש משיבה ואומרת, אל תלחם את לחם רעיים. הלך להביא ונתעכב שם. אמרה רבקה ליעקב, בני, הלילה הזה אוצרות טללים נפתחים בו. העליונים אומרים שירה, הלילה הזה עתידים בניך להיגאל מיד השיעבוד. זה יצחק לא אמר לעשיו, כי בניו לא עתידים להיגאל מיד השיעבוד. הלילה הזה עתידים לומר הלל, עשה מתמים לאביך עד שהוא בעודו ויברכך. הלך והביא שני גדיי עזים, שואל הפרק את רבי אלעזר, וכי מאכלו של יצחק שני גדיי עזים, אלא ועלו באחד שנאמר, ירדי לו באחד אומר המדרש, שנאמר צדיק אוכל לסובה נפשו, אלא אחד כנגד הפסח ואחד כנגד החגיגה. עד כאן הדברים שמביא הפרק את רבי אלעזר. טוב, רבותיי, הלל הסדר הזה כותב הספר הכתב והקבלה, הוא נקרא בתורה הקדושה בשם ליל שימורים להשם. ליל שימורים להשם לא התחיל ביציאת מצרים. לא הבאתי את המדרש, אבל תפתחו במדרש בתחילת פרק רבי אלעזר. אדם הראשון אמר לקין והבל בליל הסדר להביא קורבנות. כבר שם הוא ידע שעתיד להיות ליל הסדר. למה? זה ליל שימורים מששת ימי בראשית. זה ליל שימורים מששת ימי בראשית. פירוש הדבר, הלילה הזה הוא לילה מסוגל מששת ימי בראשית. אומר הספר הכתב והקבלה, דע לך, שהלילה הזה הוא לילה מסוגל, בלילה הזה היה ברית בין הבתרים. לאברהם אבינו נאמר בלילה הזה בברית בין הבתרים, נאמר לו, מה? ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. מתי זה נאמר לו? בליל הסדר זה נאמר לו. רבותיי, ממתי מתחילים לספור 400 שנה? הספירה של 400 שנה ממתי? מהולדת יצחק אבינו. למה? כתוב שעם ישראל יצא ממצרים כעבור 400 שנה. והאם מקץ 400 שנה יצאו בני ישראל? איזה 400 שנה? היו שם במצרים רק 210 שנים. מה אומר רש"י? מחשבים את השנים ממתי? מהולדת יצחק. מהרגע שנאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך, זה נאמר לאברהם אבינו 30 שנה לפני שיצחק נולד. ברגע שיצחק נולד, אז התחיל השיעבוד, מתחילים למנות 400 שנה. רבותיי, אם ככה נוכל לומר דבר נפלא. יצחק אבינו היה בטוח שבלילה הזה הוא הולך לבית עולמו. נגמרו לו החיים. הנה נזקנתי, אומר לו, לא ידעתי יום מותי. למה עכשיו? כיוון שהלילה הזה זה לילה של היום הולדת שלי. למה זה לילה של יום הולדת? כי מתי נולד יצחק אבינו? בפסח, שנאמר שוב אשוב אליך. כעת חייב, הנה בן לשרה אשתך, ומתי היו המלאכים? בפסח. אז יום הולדת של יצחק אבינו זה פסח. והקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. אז אם הוא נולד בפסח, מתי הוא מסתלק? בפסח. אומר יצחק אבינו לעשיו, נהייתי עיוור, ועיוור חשוב כמת, ואני מרגיש שאני הולך להסתלק מן העולם, אני רוצה לברך אותך. אומר, למה אני רוצה לברך אותך? אומר הספר כתב והקבלה, אמר לו, אני רוצה לעשות עכשיו בלילה הזה ליל הסדר, דוגמת ליל הסדר שהיה במצרים. אותו ליל הסדר שעם ישראל יצא ממצרים, הלילה אנחנו לא עושים פסח דורות, הלילה הזה אנחנו עושים פסח מצרים. רבותיי, ידוע לכולם, הבאנו את זה כבר כמה פעמים, שכל מה שיצאנו אחרי 210 שנים היה בזכותו של יצחק אבינו, כך כותב הראש על התורה. למה? ושיצחק אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, תוריד לי מהשם שלי, קוראים לי יצחק בסין, תוריד לי ליצחק בצדיק, סין זה 300 וצדיק זה 90, יש לך פער של 210 שנים, תוריד לי את זה ותוציא אותה ממצרים. אומר הראש, לא יצאו ישראל ממצרים אלא בזכותו של יצחק אבינו. זאת אומרת שהשיעבוד מתחיל ממתי? מיצחק אבינו, מרגע שהוא נולד. יציאת מצרים בזכותו של יצחק אבינו. אומר הספר הכתב והקבלה, אתה יודע איך אכלו את קורבן פסח במצרים? אומרת התורה, וככה תאכלו אותו. איך? אומרת התורה, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם. רבותיי, מי יכול לאכול עם מקל ביד?
הקדוש ברוך הוא אומר, המקל שאיתו אתם יוצאים ממצרים, תחזיקו אותו ביד. אדם שאוכל סעודה, איך הוא אוכל אותה? יש סכין, יש מזלג. מי אוכל בצורה כזאת? מותניכם, אומרת התורה, מותניכם חגורים, כל התרמילים עליכם אתם מתכוננים לעוף, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא להשם. איך אוכלים בחיפזון? חיפזון, אומר הספר הכתב והקבלה, לא יושבים. כשבן אדם אוכל בחיפזון, איך אוכלים? אתה אוכל בהליכה, נכון? אתה חוטף ואוכל בורא מיני מזונות, ומטייל עם זה לכיוון המעלית. למה? כי אתה ממהר, יש לך בעיה אומנם, אסור לשנות מקום, אבל כשבן אדם מזדרז, מחכה לו מונית למטה, והוא מאוד מזדרז, אומר, תשתו, תאכל משהו, לא אכלת אוכל בוקר. אומר, בסדר, לקחתי שתי מלפונים, אני אוכל אותם במעלית. ואוכל בורא פרי אדמה ומברך אותם, ואז למטה גמרת מלפפון. הדרך הזאת זה נקרא אכילה בחיפזון. אומרת התורה, ואכלתם אותו בחיפזון. אז כל השנה שאוכלים קורבן פסח, איך אוכלים אותו? בהסיבה. אבל הקורבן של פסח מצרים, הקדוש ברוך הוא אומר, לא להסב. אלא מה עושים? מותניכם חגורים, נעליכם ורגליכם, ומקלכם בידכם. רבותיי, תחזיק את המקל של הנדודים בידיים, אתה יכול לאכול עם היד השנייה, אתה אוכל מה שנקרא במהירות הבזק. כל זה כדי להוכיח על החיפזון. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר הכתב והקבלה, אתה יודע, ציידים אף פעם לא פותחים שולחן. ציידים, אדם שהמקצוע הזו שצייד, הוא לא פותח שולחן, פורס מפה, ואותח לחם, ואוכל חומוס עם לפונים, ויושב בסעודה ומדבר עם החברים שלו הציידים. למה? כי ככל שהוא יושב ככה, יכול לבוא מאחור האריה, יאכל אותו יחד עם הפרוסה, ביחד עם הלחם, ועם התונה. הכל ביחד מכה אחת, ואתה זיכרונו לברכה. אז איך אוכלים הציידים? הציידים כל הזמן בריצה. הם כל הזמן מפחדים. מה יהיה? הוא אומר, בוא תראה, יבוא פה אריה, פה יבוא נמר. הוא כל הזמן בלחץ. הוא אמנם רוצה לתפוס צבי, אבל הוא כל הזמן בלחץ. אומרת התורה, אכילה של פסח צריכה להיות בחיפזון דוגמת הציד. למה? וגם צידה לא עשו להם. מה זה גם צידה? הפעם הראשונה שמופיע האוכל בשם צידה, אומר הספר, הכתב והקבלה, זה ביאת מצרים. היום אנחנו אומרים, קח לך צידה לדרך. קח צידה לדרך, תאכל. מה זה צידה לדרך? צידה לדרך, פירוש דבר, שתאכל בדרך, שאתה צריך לאכול משהו במהירות, שיהיה לך צידה לדרך. אומר הכתב והקבלה, אלה שמתעסקים בציד, לא עושים את זה באיטיות. אוכלים במהירות, ולכן הם הולכי דרכים, והולכי דרכים נקראים, האוכל שלהם נקרא צידה לדרך. אומר אם ככה הספר הכתב והקבלה. יצחק אבינו, רצה לעשות בלילה הזה לילה סדר. הלילה שבו הוא נולד והוא חשש שהוא ימות, אמר כל השיעבוד מתחיל ממני. אני עכשיו כבר 122 שנה. נכון, הוא אומר, שהגאולה תהיה עוד ב-280, בכמה תהיה? בעוד 280 ו-278 שנים, 77 שנים. אז בעזרת השם אתם תצאו אז, אבל אני רוצה לעשות כפועל דמיוני כמו שיהיה במצרים. מה היה במצרים? עשו אותו בצורה של בזיזות כמו ציידים. אומר יצחק אבינו, תביא לי צבי. למה צבי? אני אוסיף על מה שהוא אומר. כתוב בחז"ל שבשעה שמוישה רבינו הגיע לגאול אותם, אמרו לו, מה פתאום, אנחנו לא נגלים, חלפו רק 210 שנים, והקדוש ברוך הוא אמר, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, לא יכול להיות שאנחנו יוצאים. מה הוא אמר? אם הקדוש ברוך הוא חפץ בגאולתכם, יוציא אתכם במהירות בלי חשבונות, אלא מה? מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי או לאופר הילים. אומר הספר, הכתב והקבלה, רצה יצחק אבינו לעשות דוגמת היציאה מהחיפזון. איך הדוגמה הזאת של החיפזון? כל דודי, הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי או לאופר הילים. לכן רצה יצחק אבינו לעשות משהו בדוגמת אותו עניין. איך עושים אותו משהו בדוגמת אותו עניין? מה הוא עשה? עשה, ביקש שיעבידו לו צבי. למה צבי? כי הצבי זה לשון של צידה, צייד, יציאת מצרים. יציאת מצרים היו כאכילה של ציידים שנעשתה בבזיזות. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. כשאתה אומר צייד זה זכר, כשאתה אומר צידה מה זה? נקבה.
אומר הספר אוזניים לתורה, הוא אמר צייד, אבל כתוב צידה. למה? הוא רצה שתי קורבנות. מה שתי קורבנות? אחד זכר ואחד נקבה. מה זה הזכר ומה הנקבה? הזכר מה הוא? הוא אומר, הזכר, יש לך קורבן פסח. זה לשון זכר. אחרי זה הוא מביא לשון נקבה כנגד מה? כנגד החגיגה. אז הוא מביא צייד וצידה. תביא לי גם צייד וגם צידה. הלכה רבקה והביאה לו שני גדי עזים. מה שני גדי עזים? אחד לקורבן פסח ואחד לחגיגה. אומר הספר הכתב והקבלה, עכשיו תבין טוב מאוד. אמר צודה לי צייד עם ה'. מה זה עם ה' צייד? זה זכר וה' זה נקבה. לומר לך שאני צריך גם זכר וגם נקבה. רבקה שמעה את ה' הזאת, אז מה הביאה לו? גם גדי אחד תמורת הפסח, וגדי נוסף בשביל חגיגה. אומר הספר, הכתב והקבלה, עכשיו תבין טוב מאוד, קורבן פסח אוכלים בחיפזון, כשאתה אוכל בחיפזון, אתה אוכל בישיבה? התשובה היא לא. כשאתה אוכל בחיפזון, איך אתה אוכל? בעמידה. אומר לו יעקב אבינו, קום נאבי. למה קום? כי עכשיו הולכים לאכול קורבן פסח, דוגמת פסח מצרים. איך אכלו את קורבן פסח מצרים? מותניכם חגורים, נעליכם ורגליכם, ואכלתם אותו בחיפזון. עם המקד ביד אי אפשר לאכול לאט. אוכלים מהר, יקום אבי, כי זה קורבן פסח של פסח מצרים, לא עושים הסיבה. מה עושים? בעמידה. אחרי זה אומר שווה. למה שווה? עכשיו תאכל חגיגה. חגיגה אוכלים בישיבה. אומר קומנה, זה על החלק של קורבן פסח. שווה. על מה זה הולך שווה? על החלק של חגיגה. חשבתי על פי זה לתרד. זה מה שהמדרש אומר. אומר הקדוש ברוך הוא לינקב ובינו, אתה דיברת בענבה, אתה דיברת בשפלות, לכן מה? לכן תזכה, קומה, תזכה לקומה השם ויפוץ אויביך. שווה, שובה ישראל. איך זה יצא? שובה ישראל הכוונה, שובה השם רבבות אלפי ישראל. איך? דרך קורבן פסח וקורבן חגיגה. אם ככה בסייעתא דשמיא, אומר הספר הכתב והקבלה דבר נפלא. זה שהוא רצה לברך את עשיו, זה לא בגלל שהגיע יום מותו. פשוט זה ליל הסדר, ואתה סנה. יעקב אבינו לא צריך מתמים, הוא לא צריך אשר אהבתי. אתה יודע מה הוא אוהב? הוא אוהב אכילת קורבנות. כשהולכים להביא קורבנות, זה מאכל שהוא אוהב. תעשה לי מתמים אשר אהבתי, שאנו, יצחק אבינו אוהב אוכל? הוא לא אוהב אוכל. מה הוא אוהב? אכילת קורבנות. הוא אוכל קורבנות, זה אכילס מצווה, כאן האכילה היא של מצווה. עשה לי מתמים אשר אהבתי, הכוונה לקורבן פסח. מתמים אשר אהבתי, הכוונה היא לקורבן חגיגה. עשיו לא הביא איתו קורבן חגיגה. מה עשיו הביא איתו? רק קורבן פסח. אז מה הוא אומר לו? קום אבי. למה הוא לא אומר לו שווה? כי שווה אתה אומר רק על קורבן חגיגה. שם אתה אומר שווה. הוא רק הביא קורבן פסח, אם הוא עובר קורבן פסח, לכן הוא אומר קום אבי, כי הוא לא מדבר איתו עכשיו על קורבן שנקרא קורבן חגיגה. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו שמה שגרם לשניהם ביחד, מה שגרם לאכילת המצווה, הוא גם גרם להשפעת הברכה. כי אמר לו יצחק אבינו, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה כולם אומרים שירה, אז זה מה שהוא אמר לו לעשות מתמים, זה היה בגלל מה? בגלל שזה לילה של ליל הסדר, אז הוא רצה קורבן פסח, הוא רצה לאכול. כי מבחינתו יכול להיות שמחר הוא לא פה. אם מחר הוא לא פה, לפחות הוא רוצה לעשות הנחיה של פסח דורות. איך אתה עושה פסח דורות? אם אתה עכשיו אוכל בחיפזון, האכילה הזאת בחיפזון היא זאת שנותנת את הכוח. למה? להאכיל את האכילה הזאת שכל כולה רוחנית. עשה לי מתמים אשר אהבתי. מה הוא אוהב? אכילה של קורבן פסח, אכילה של קורבן מצווה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין שהכל מכוון כנגד ליל הסדר. רבקה אמנו הביאה לו את המתמים ואת הלחם. מה זה לחם? זה המצות. בא מלאך מיכאל ומה מביא לו? יין. ויבא לו יין ויש. מה זה היין ויש? לא. מרחק כפולה. יש לנו שם מרחק כפולה. למה מרחק כפולה? כדי לומר לנו שהפעולה הזאת נעשתה פעמיים. מלאך הביא ליעקב ויעקב הביא לעשיו, ומצאנו כאן דבר נפלא. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. אומרת התורה וירח את ריח בגדיו, אומרים חז"ל וירח את ריח בגדיו, אין ריח רע יותר מריח שטף עיזים.
ללכת לשים לו על הידיים יריות של שטף עיזים, זה הדבר הכי מסריח, אומרים חז"ל, והוא מריח ריח של גן עדן. אומרים חז"ל, באותו רגע שהוא נכנס, נכנס איתו ריח של גן עדן. רבותיי, מה זה וירח את ריח בגדיו? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה ריח בגדיו? אתה יודע מי זה הבוגד? הבוגד הוא יוסף משיטה ויקום מסתורות, כמו שהבאנו כבר כמה פעמים. רבותיי, יוסף משיטה לא שייך ליציאת מצרים. יוסף משיטה, אתה יודע למה הוא שייך? יוסף משיטה שייך לחנוכה. העניין שלו זה חנוכה, זה יוסף משיטה. רבותיי, וירח את ריח בגדיו, אל תקחי בגדיו, אומרים חז"ל, אלא בוגדיו. מי זה יוסף משיטה? בוא נראה 5 דקות, היום ראש חודש כסלו, אפשר קצת להיכנס לחנוכה כבר, בסייעתא דשמיא. יוסף משיטה, כשנכנסו היוונים להיכל, הם חיפשו מישהו שייכנס יהודי ויוציא את הדברים החוצה. שמו מודעה, דרוש יהודי להוצאת כלי המקדש. מי הגיע? יוסף משיטה. יוסף משיטה מוכן להוציא את הכלים, נפלא ביותר. הוא מוציא את כלי המקדש וסגר איתם הסכם שהכלי הראשון שהוא מוציא שייך לו. הוא יוצא עם המנורה בגובה 1.80 מטר, עשרות קילוגרמים של זהב טהור, יוצא החוצה ואומר, אני הולך, לאיפה אתה הולך? אני הולך הביתה. עם מה אתה הולך הביתה? עם המנורה. אומר, כן, אמרתם, כלי ראשון שאני מוציא שייך לי. אומר, לא, לא, אתה לא הולך הביתה. כלי ראשון הזה נשאר פה, הביתה אתה לא הולך. אומר, חתמתם, הסכמתם. אומר, כן, לא חשבנו שתוציא מנורה. מנורה כזאת אין המחפש בבית. המנורה הזאת גובה 1.80 מטר, מה אתה רוצה לעשות, מדורה אצלך בתקרה? מה אתה צריך את זה? חשבנו, תביא בזיך, תביא מזרק, תביא מלקחיים, מה אתה לוקח לי? אמר להם, או מנורה, אני הולך הביתה. אמרו לה, אדוני, בוא בוא מותק, אל תתעצבן, הכל בסדר גמור, אנחנו נגיע איתך להסדר. תעשה תמונה מהמנורה, שלח את זה להרצורפים, ותגיד להם, יעשו לך את זה, אנחנו נותנים לך מתנה 3 שנות הכנסות מיסים של ארץ ישראל אצלך בכיס. 3 שנות מיסים! מספיק לך לעשות מנורה? קח את זה, תעשה סלפי, ושלח את זה לזה לצורפים, ויעשו לך חדש מזהב, נפלא ביותר. אומר להם יוסלה, אומר יוסף משיטה, חברים, תעשו סלפי, קחו את ההכנסות של המיסים ושיעשו לכם חדש. אני את זה לוקח הביתה. אמרו, את זה אתה לא לוקח הביתה. את זה לא לוקח הביתה. לא לוקח הביתה, אני הולך הביתה בלי זה. אמרו לו, גם זה אתה לא הולך הביתה. למה אני לא הולך הביתה? כי אנחנו נוריד לך את הרגליים. מה, באמת? אומר, כן. אומר, אין בעיה, הכל בסדר גמור, אנחנו נוריד את הרגליים. לקחו סכין מסור של חרשים, מסור של נגרים, השכיבו אותו על שולחן של חרשים, וחתכו אותו. חתיכות, צעק יוסף משיטה, לא די שהחזתי לבורי פעם אחת, אלך ואחיסנו פעם נוספת? את הריח הזה הריח יצחק אבינו, את הבוגד הזה. רבותיי, הבוגד הזה לא שייך ליציאת מצרים, הבוגד הזה שייך לחנוכה. הדברים של יוסף משיטה היו בחנוכה. מה זה קשור ליציאת מצרים? הרי הלילה הזה מה אנחנו חוגגים? אנחנו חוגגים פסח מצרים. רבותיי, התשובה הנפלאה ביותר, אומר הספר בר יוסף, כתוב במדרש, המדרש נמצא בשמות רבה פרשה י"ט, מופיע בשיר השירים, גם כן אותו מדרש. בשעה שעם ישראל מתארגן לצאת ממצרים, הולכים לצאת ממצרים, ומשה רבינו אומר בדבר השם, צריכים לקחת קורבן פסח ולהימנות על הקורבן, וכל ערל לא יאכל בו, צריכים לעשות ברית מילה. נמנו על השה ואמרו שהם יעשו ברית, הגיעו לעשות ברית, כולם ברחו. אנשים לא רצו למול, לא רצו למול. אמר להם משה, לא תמולו, לא תצאו, כי צריך לאכול קורבן פסח. אומרים, לא היה להם שום זכות, רק הזכות הזאת, קורבן פסח, ברית מילה, בלי זה לא יוצאים. ולא היו מקבלים על עצמם למול, אומר המדרש. אומר הקדוש ברוך הוא, שיעשו פסח. וכיוון שעשה משה הפסח, והם לא רוצים למול, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, גוזר הקדוש ברוך הוא על 4 רוחות העולם שנשבו מגן עדן, ומגן עדן הלכו ונדבקו בתוך מה? בתוך הקורבן פסח, שנאמר, אורי צפון ובואי תימן, וירחו הולך מהלך של 40 יום. נכנסו כל ישראל אצל מוישה רבינו, אמרו לו, בבקשה אכילנו נע מפסחך, תן לנו לאכול מהקורבן פסח, כי אנחנו עייפים מן הריח, הולכים למות. אומר להם מוישה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אין אתם נימולים, אין אתם אוכלים קורבן פסח, שנאמר, ויאמר השם אל מוישה ולאהרון, זו זכוכת הפסח,
אם לא תמולו לא תאכלו, לא תאכלו לא תצאו. מיד נטלו עצמם למילה ומלו אותם, ונתערב דם פסח ודם מילה, והקדוש ברוך הוא נוטל כל אחד ונושקו ומברכו. הקדוש ברוך הוא נתן נשיקה לכל אחד מאותו יהודים שלא רצו למול, ועכשיו מלו. זהו שנאמר, ויעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. אומר אבר יוסף, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא הביא ריח מגן עדן, בשביל מי? בשביל אלה שלא רצו למול. מי אלה שלא רצו למול? הבוגדים האלה, שאמרו אנחנו לא רוצים למול, לא רוצים לצאת ממצרים, לא נמול ולא נאכל קורבן פסח. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא ריח מגן עדן, הכניס בתוך הקורבן פסח. באותו רגע שנכנס יעקב אבינו אצל אבא שלו, וירח את ריח בגדיו, מה הרגיש? בתוך השעיר עיזים, ריח של גן עדן. אומר, גשנה הושקה לבני. אומר אבר יוסף, למה צריך לנשק אותו? אומר, כי הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, מה עשה? הביא ריח מגן עדן, והכניס את הריח מגן עדן בתוך קורבן פסח. ומה עשה לכל אחד מישראל? נשק אותו. לכן אמר לו יצחק אבינו, גשה הושקה לי, בוא אני רוצה לתת לך נשיקה. למה? כי הלילה הזה הוא דוגמת פסח מצרים, זה הדוגמה, אז לכן שקה לי בני כדוגמת פסח מצרים. אם ככה בסייעת הדשמיה למדנו כאן שכל הלילה הזה מכוון כנגד העניין של פסח מצרים. רבותיי, אנחנו נמצאים בפרשה שמתחילים לעסוק בעניין של יעקב אבינו. כתוב בחז"ל שאנחנו הגאולה העתידה תהיה בזכותו של יעקב אבינו, כך כתוב. יש פיוט שאומרים אותו בני עדות אשכנז בסליחות בשני וחמישי, אומרים את זה בסליחות ביום כיפר ותפילת נעילה, והשב שבות אוהלי יעקב והושיענו למען שמך. אומרים חז"ל בתנחום הישן, ויעקב איש תם יושב אוהלים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה התחלת לשב באוהלים, חייך כשאשוב לירושלים בזכותה אני חוזר, שנאמר, כה אמר השם, הנני שב שבות אוהלי יעקב. שבות אברהם לא נאמר, אלא מה? שבות אוהלי יעקב, דהיינו בזכות יעקב אבינו יושב אוהלים, בזה שהוא קיבל את הברכות. כך אנחנו בעזרת השם נזכה לגאולה. נכנסנו היום לחודש כיסלב, שהקדוש ברוך הוא יעזור שנזכה כבר השנה לראות את הכהן הגדול מדליק את המנורה בבית המקדש, ונזכה לאכול מן הצבחים ומן הפסחים בבית המקדש השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן.